ערב טוב. דובר צה"ל הציג פרטים מבצעיים נוספים על המנהרה שנחשפה הבוקר. לאחר מכן ראש הממשלה והרמטכ"ל ימסרו הצהרות לתקשורת. דובר צה"ל, בבקשה. תודה. ערב טוב. לפני ההצהרה אני רוצה להוסיף פרטים נוספים אודות המנהרה שנחשפה במהלך היום, שנחפרת מהכפר קילה, הכפר השיעי קילה בדרום לבנון, לשטח מדינת ישראל. המנהרה שנחפרת למעשה ממבנה אזרחי שמוקף פה באדום, שמשמש כמפעל בלוקים אזרחי עד שנת 2014, מטרים ספורים, כפי שאתם יכולים לראות, מעמדת יוניפיל ומסיור יוניפיל, שמשימתם זה לאכוף את החלטה 1701, יוצאת מהמבנה הזה, עוברת מתחת לקו הכחול ויוצאת כ-40 מטרים בשטח ישראל. המעקב שלנו אחר המבנה הזה מ-2014 מראה שהפעילות האזרחית במבנה יורדת ומתחילה לעלות בו הפעילות הצבאית. במסגרת הסממנים הצבאיים שעולים, אנחנו מתחילים לראות גם פעילות חריגה במסווה אזרחי של רכבים ומסעיות שמפנות אפר מתוך המבנה לשטח קרוב במרחב הכפר קילה, שלמעשה מפנים את האפר של בניית המנהרה. חיזבאללה מנסה להקנות לפעילות הזאת חזות אזרחית ולהסתיר אותה גם מאיתנו, גם מתושבי לבנון וגם מיוניפיל. הבוקר, דקות לאחר תחילת המבצע, אנחנו מחדירים בפעולה חשאית מצלמה לעומק 25 מטרים למנהרה, ודקות ספורות אחרי הכנסת המצלמה אפשר לראות פעילים של ארגון הטרור חיזבאללה נעים לכיוון המצלמה בעלייה בתוך המנהרה. זה צילום מהיום בבוקר. מגיעים עד המצלמה עצמה, ולמעשה למצלמה מוצמד מטען קטן שבתהליך אחרי מספר דקות אמור להיות מוחלף למטען משמעותי יותר, ולמעשה נמצא בתוואים האחרים ומונע שימוש מבצעי במנהרות האחרות. גם בשעות אלה כוחות צה"ל ממשיכים במשימה לחשיפה ונטרול של מנהרות הטרור של ארגון הטרור חיזבאללה בדרום לבנון. תודה. ראש הממשלה, בבקשה. ערב טוב. מה שראיתם עכשיו הוא תיעוד מהבוקר, ורואים בו את אנשי חיזבאללה שצולמו בתוך מנהרת טרור שנחפרה לשטחנו. המנהרה הזאת כבר לא תשיג את מטרתה, וכך גם יהיה עם שאר מנהרות הטרור. הכוונה של החיזבאללה הייתה להחדיר באמצעות המנהרות הללו מחבלים לשטחנו, וצריך להבין שגם זה חלק ממערכה רחבה שהם תכננו של כיבוש חלקים מהגליל. זה איום ממשי, בהיקף, בעוצמה, אפילו בתעוזה, שלא ידענו. במקביל, אני חייב להגיד שהפעולה הזאת היא חלק מרשת הטרור והתוקפנות האזורית והעולמית בהכוונת איראן ובמימונה. עכשיו, כידוע לכם, אנחנו פועלים בתקיפות רבה למנוע את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה. אני יכול להגיד לכם שהפעולות שלנו כבר הביאו לירידה של עשרות אחוזים במספר הכוחות האיראנים שנמצאים בסוריה. אבל אנחנו פועלים כמובן גם נגד שלוחת הטרור של איראן בלבנון. בהנחייתי ובאישור הקבינט, צה"ל יצא היום למבצע מגן צפוני כדי לסכל את איום מנהרות הטרור בגבול הלבנון. הפעולה תימשך ככל שידרש, עד שיושגו כל יעדיה. זוהי לא פעולה נקודתית, זוהי פעולה נרחבת ומתמשכת. לצורך הפעולה, גייסנו את מיטב היכולות הטכנולוגיות, המודיעיניות, ההנדסיות והמבצעיות של צבא הגנה לישראל ושל זרועות הביטחון. אני חייב להגיד לכם משהו. היכולות הללו הן כבירות, הן הטובות בעולם, אין להן אח ורע בשום מדינה. ותאמינו לי, עברנו מדינה, וכיוון שלא ראינו אותם, היינו צריכים לפתח את היכולות הללו בעצמנו. ובזכות היכולות הללו
כבר ניטרלנו מנהרות טרור רבות מעזה, וגם שם נשלים את המלאכה. במשך שנים חיזבאללה וחמאס השקיעו הון עתק בבניית נשק המנהרות. לא רק שהם השקיעו הון עתק, הם השקיעו מאמצי על בהסתרת הכלי הזה. ובכן, בשיטתיות, בקור רוח, בנחישות, אנחנו מפרקים את הנשק הזה. פיתחנו יכולות לשלול מארגוני הטרור את נשק המנהרות, והיכולות שלנו הפשילו עכשיו. לפני כמה שבועות קיבלנו את ההחלטה לפעול בהתאם לצרכים המבצעיים, והפעולה יצאה לדרך הבוקר. אני מקיים מערכות מצב שוטפות עם הרמטכ"ל וצמרת צה"ל על התקדמות הפעולה. עכשיו אני בא מכינוס הקבינט, כינסתי את הקבינט כדי שחבריו יקבלו עדכון מלא מהרמטכ"ל ומגורמי הביטחון. חברי הקבינט היו שותפים מלאים להחלטה, מעודכנים כל הזמן. אני מבקש להביע הערכה מיוחדת לך, הרמטכ"ל, על הובלת הפעולה, וכן לשר הביטחון הקודם, אביגדור ליברמן, שהיה שותף בהכנתה. חיזבאללה יודעים היטב שמי שיתקוף את מדינת ישראל ישלם מחיר כבד מאוד. בחפירת המנהרות הללו לשטחנו, חיזבאללה הפר הפרה בוטה את הריבונות שלנו ואת החלטה 1701 של מועצת הביטחון של האו"ם. שוחחתי אמש עם מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו, נפגשנו בבריסל, שוחחנו על הטלת סנקציות נוספות נגד חיזבאללה בעקבות הפרה זו. וכפי ששמעתם בהודעת הבית הלבן לפני שעות אחדות, ארצות הברית תומכת תמיכה מלאה בפעולתנו נגד תוקפנות זאת. ביממה הקרובה אשוחח גם עם מנהיגים נוספים בעולם, כולל עם מזכ"ל האו"ם. הנחיתי את משלחת ישראל לאו"ם לדרוש כינוס דחוף של מועצת הביטחון כדי לדון בתוקפנות החמורה של ארגון הטרור חיזבאללה. ואני מבקש גם להוסיף ולהדגיש, לבנון נושאת באחריות כבדה בזה שהיא מאפשרת פעולות טרור כאלה משטחה נגד מדינת ישראל. אזרחי ישראל, רק לפני שבועיים אמרתי שכדי להבטיח את ביטחון ישראל דרושים אורך רוח וקור רוח. הוספתי עוד דבר. אמרתי שרב הנסתר על הגלוי. גם היום אני מבקש לומר לכם שמה שנגלה לכם עכשיו הוא רק חלק קטן מהתמונה הכוללת של ההיערכות שלנו והפעולות שאנחנו מכינים להבטחת ביטחון ישראל בכל הגזרות. הכל נלקח בחשבון והכל נעשה בשיקול דעת מרבי. וגם היום אני שב ואומר לכם, רב הנסתר על הגלוי. הערב אנחנו מדליקים נר שלישי של חנוכה, אנחנו מזכירים את גבורת המכבים. חיילי צה"ל וחיילות צה"ל, לצד כל אנשי זרועות הביטחון, הם המכבים בני זמננו. וכאן הרמטכ"ל, אני מבקש להעביר באמצעותך את הערכתנו העמוקה ללוחמינו ולחיילינו. אנו גאים בהם, אנו גאים בתושייה שלהם, בתעוזה שלהם, אנו גאים בגבורה שלהם. צה"ל פועל בכל ימות השנה, סביב השעון, להבטיח את ביטחון המדינה, להבטיח את הביטחון של כולנו. בזכות גבורת חיילינו ובזכות החוסן של אזרחינו, האור של ישראל גובר על החושך מסביב. יחד נמשיך לפעול בגלוי ובסתר,
בנחישות ובחשאיות כדי להבטיח את ביטחון ישראל. חג חנוכה שמח. Good evening. This morning, the Israel Defense Forces launched a campaign to expose and neutralize a network of terror tunnels on our northern border with Lebanon. These cross-border terror tunnels were built by Hezbollah with the direct support and funding from Iran. They were built with one purpose in mind, to attack and murder innocent Israeli men, women, and children. This is a grave violation of Israel's sovereignty and a gross violation of UN Security Council Resolution 1701. It is an unacceptable act of wanton aggression. The terror tunnel that was exposed today was built under a home in a civilian neighborhood in southern Lebanon. Now, this is just one more example of how Hezbollah is committing a double war crime. They target civilians while hiding behind civilians. And this must be condemned loudly and clearly by all nations that care about peace, freedom, and human dignity. I have a message for the people of Lebanon. Hezbollah is putting your lives in danger. They are sacrificing your well-being to serve the aggressive purposes of Iran. Israel holds the Lebanese government accountable for all terror activity emanating from Lebanon against Israel. Like any other nation, Israel maintains the right to defend itself. We will continue to do all that is necessary to defend ourselves against Iran's efforts to use Lebanon, Syria, and Gaza as forward terror bases to attack Israel. Now, just as we've exposed and dismantled the terror tunnels of Hamas alongside our border with Gaza, we will expose and dismantle the terror tunnels of Hezbollah alongside our border with Lebanon. As you know, yesterday I met in Brussels with U.S. Secretary of State Mike Pompeo. We discussed the imposition of new sanctions against Hezbollah after this act of aggression. And I will also speak in the coming days with other world leaders along the same lines, including the UN Secretary General, Mr. Guterres. I've asked Israel's delegation to the UN to call on the UN Security Council to convene an urgent meeting against Hezbollah and its actions. Israel will continue to do all that's necessary to protect our people and defend our borders. Thank you. ראש הממשלה, רמטכ"ל, אתה יודע?